Alright. היום אנחנו נעשה משהו קצת שונה. אני אספר לכם סיפור מהתקופה הראשונה שלי בארצות הברית. זה היה לפני 20 שנה, וואו. במקרה דיברתי עם איזה חבר שהזכיר לי את זה, ווואו, זה באמת לא נשכחות. ואני אשתף אתכם. סיפור מדהים, אני לא יודע אם מתאים לכולם, אבל סיפור שהיה כך היה. אני וחבר ילדות סיימנו צבא, הגענו לארצות הברית, ממש טריים, ועם המעט כסף שיש לנו יצאנו והחלטנו שאנחנו יוצאים לחיים חדשים, אנחנו הולכים לגלות את עצמנו להרפתקאות, נחתנו בלוס אנג'לס, במקרה היה לה חבר משפחה שם, ושם התחלנו את הדרך. הגענו לשם, 3-4 חודשים ראשונים עברו די מהר, נהנינו, בילינו, קנינו את הרכבים, כמובן 2 גרוטאות בהתחלה, רק בשביל להתנייד, נסענו לדיסנילנד, נסענו לווגאס, עשינו את כל הדברים שצריכים לעשות שאתה בלוס אנג'לס. ובסופו של דבר, אחרי כמה חודשים, 4-5 חודשים, בלית ברירה התחלנו לעבוד, נגמרו הכספים, באנו עם כמה אלפי דולרים, היינו חייבים לעבוד, התקופה היא הייתה קצת שונה מהיום, ללא ספק, אני זוכר שהיינו צריכים להוציא רישיון נהיגה מקומי, ופשוט הלכנו ל-DNV, וב-DNV אמרו לנו, אתם לא יכולים לעשות רישיון נהיגה, צריכים לעשות תיאוריה וטסט, אמרנו, אוקיי, אין בעיה, נעשה תיאוריה וטסט, שעברנו אותם במכה הראשונה, ואז הם אמרו לטוב, בשביל להנפיק לכם את הרישיון נהיגה, אתם צריכים social security number, אנחנו אומרים להם, מה זה social security number, מה אתם רוצים? אמרו לנו, לא, תלכו למשרד פה מעבר לכביש, תחצו את הרחוב, וכנסו לשם וינפיקו לכם. באמת הלכנו למשרד, היה social security administration, נכנסנו, אמרנו, אנחנו צריכים לעשות רישיון נהיגה, הם לא רוצים לבחון אותנו בלי social security, אז ינפיקו לנו social security בדלפק. אני חושב שזה עלה אולי $5, אני לא יודע איך זה היה, אבל אני זוכר בבירור שקיבלנו את הכרטיס, היה רשום, not valid for employment, עד היום אני חושב שיש לי אותו. ואני זוכר את המספר, שזה מדהים, כי אני לא זוכר שום דבר אחר ברמת מספרים. אבל את המספר הזה אני זוכר, והסושיאל סקיוריטי הזה נשאר איתי עד היום. נכנסנו, עשינו את הרישיון נהיגה, הוצאנו רישיונות נהיגה, ועם סושיאל סקיוריטי עשינו הערכה של הדרכונים, של הוויזות פעם אחת, והתחלנו לעבוד. אני לקחתי משרת שמירה, אבטחה, זה נקרא, אצל בחור ישראלי, דורון בלוס אנג'לס, דש לדורון, היה לו חברה, דורון הוא ימ"מניק לשעבר, הוא היה לו חברה שהיא התעסקה באבטחת מלונות קטנים ועסקים. לא היה לו הרבה אקאונטים, היה לו כמה אקאונטים, אבל היה לו אקאונט אחד מדהים, היה לו אקאונט שהיה מלון בבברלי הילס, יותר נכון בבלר, ואני הייתי המנהל אבטחה של המלון, בלילה, משמרות לילה, מ-11 בלילה עד 7 בבוקר, והייתי מגיע עם חליפה, ואת האמת לא הייתי עושה שם הרבה, כולם היו ישנים, אבל הייתי מסתובב במלון, הייתי לוקח את הטאונקר, הייתי נוסע קצת בשכונה, ממש מדהים, וגם הייתי טיפוס של לילה, זה לא היה אכפת לי להישאר בלילות, לא היה לנו טלפונים, לא היה, אני זוכר הייתי יושב, כותב מכתבים לארץ, על נייר ועט, אז זו הייתה התקופה שלי בהבטחה, ולעומת זאת, החבר שהגעתי איתו בישראל, שמו גם דורון, הוא התחיל לעבוד בניקוי שטיחים. הוא הלך לעבוד אצל בחור בניקוי שטיחים, עשה כמה עבודות, ועשה כמה אלפי דולרים, $2,000-3,000, הלך קנה מכונה, כמובן, לקח מקסיקני איתו באוטו שלו, אני זוכר שהיה לו הונדה אדג'בק שחורה, קטנה כזאת, הוא לא יודע איך הוא היה דוחף את המכונה לבפנים, מאחורה עם השואב, והיה יוצא ככה לעבודה, ויאמר לזכותו, הבחור הזה היה סוס עבודה.
גם בישראל, אנחנו היינו יוצאים לבלות בגיל 17-18, הוא היה עובד טבח, הוא לא היה יוצא מהעבודה, מדהים, מוסר עבודה מאוד מאוד גבוה, והוא התחיל לעבוד בניקוי שטיחים, ומהר מאוד הלך לו, אחרי 3, 4, 5 חודשים, הוא כבר שדרג את האוטו, הוא כבר עשה יותר כסף, הייתי באמת מבסוט בשבילו, הוא באמת עובד מהבוקר עד הערב, אני הייתי הולך בערב לעבוד, חצי מגלגל איזה סיגריה, הולך מעשן בעבודה, רגל על רגל בלובי, שתייה, טלוויזיה, הייתי בטוח שאני גיליתי אמריקה, אבל לא גיליתי אמריקה, כי הרווחתי אולי $6 לשעה, זה היה קשה מאוד. סוף החודש הוא היה סוגר עם $3,000, אני הייתי מביא $1,700. לא משנה, היינו גרים בדירה ביחד, דירת רווקים כזאת, כל אחד בחדר שלו, אם אני יוצא עם מישהו, הוא יוצא עם מישהי, אז זה היה כזה לתוך הדירה, וזה היה חברות, אז זה היה אנחנו נגד אמריקה. בסופו של דבר, אמרנו טוב, אנחנו צריכים להתחיל לעשות כסף גדול, היינו כבר 1.5 שנה בתוך העניינים, נכנסנו לקונסטרקשן דרך המשפחה שלו, החלטנו לנסות תחום הקונסטרקשן, שנינו לא הצלחנו בגדול, התחלנו, היה כזה סטרגלי בהתחלה, וגם הם היו, כל אחד בראש שלו, הם מכרו כבר עבודות, הם עשו עבודות, היה להם המון בלגנים, לא ידעתי, לא גיליתי את חיי הקונסטרקשן, או איך זה לנהל חברת קונסטרקשן, עד שלא פתחתי אחד בעצמי, וזה היה שנים קדימה. אבל בתקופה ההיא זה היה פאן, נכנסנו, למדנו במשרד, ישראליאדה כזה, פיצוחים, קולה, צחוקים, אבל לומדים מה זה להיכנס, דפוק בדלת, לדבר עם הלקוח על עבודה, על קונסטרקשן, אפילו יצאתי לאיזה כמה מחירות, לא הצלחתי למכור, אבל אני חושב שגם דורון התייאש מזה, וחיפשנו אפיק אחר, חיפשנו משהו אחר. יום אחד יצאנו לרוקסברי, אני לא אשכח, זה היה מועדון בסאנסט, יצאנו לרוקסברי, אנחנו היינו אולי איזה $100 עלינו, הכניסה עלתה איזה $20, לא יודע כמה זה היה, אבל לא משנה, אני זוכר שנתקענו בלי כסף בפנים לקנות שתייה, היה לנו אולי איזה $20, ואנחנו שנינו מחפשים לעשות פיקאפ לנשים שם שמסתובבות, ואני זוכר, אמרנו טוב בואו נקנה וויסקי אחד ב-14, ועוד כוס קולה ב-6, ואז נערבב אותם ביחד, כל אחד ישתה קצת וויסקי וקולה, פגשנו שם חברה משותפת, רקדנו, נהנינו בלילה, והיא אמרה לנו, מה אתם עושים פה בלוס אנג'לס? אמרנו לה, אנחנו הבטחה, אנחנו עושים ניקוי שטיחים, עשינו קונסטרקשן, מחפשים. היא אומרת, תשמע, אני ממש מכירה אתכם, אני סומכת עליכם, אני אחבר אתכם לחבר שלי בניו יורק. כנראה שבגלל זה לבשתי את חולצת הניו יורק, במקרה. אני אחבר אתכם לחבר שלי בניו יורק. החבר שלי בניו יורק מגיע מחר, בואו תדברו איתו. אמרנו לה, אוקיי, מה יש לו להציע? בואו תדברו איתו. אנחנו מגיעים למחרת לאיזה בית קפה, יושב שם בחור, אשכנזי כזה, נכנס קצר, כפכפים, איתו יושב איזה בחור שמנמן כזה, שעיר, בהתחלה הם היו נראים לי כמו שמשון ויובב, בדיוק ככה, לא תיארתי לעצמי, מה הם רוצים, שמשון ויובב. ישבנו מולם, התחלנו לקשקש, כן, הכל בסדר, זה התקופה שאנחנו פה, זה מה שאנחנו עושים, מה יש לכם להציע? אז הוא אומר לנו, תשמעו, אנחנו גרים בניו יורק, אנחנו מנהלים שם עסק מאוד מצליח, אנחנו רוצים להביא אותו פה ללוס אנג'לס, אנחנו מחפשים את הצוות הראשון שיעבוד בזה, כרגע אין לך דירה פה בשוק בשביל ישראלים, יש פה אולי איזו חברה קולומביאנית, יש איזו חברה מקסיקנית, אבל אין מישהו ישראלי, אנחנו נביא את זה בניו יורק, ואנחנו רוצים לעשות אתכם הצוות הראשון שיתפעל את זה. אוקיי, מה זה? מה אתם רוצים? ישר אתם חושבים על לא חוקי, כן חוקי, מה אתה רואה, מה, להעביר משהו? לא, אנחנו מתעסקים במכוניות משחק. אמרנו להם, מכוניות משחק? כן, מכוניות משחק, מכוניות מזל. אוקיי, מה זה מכוניות מזל? ואז הסבירו לנו. אנחנו בעצם שמים מכונת משחק, כמו בקזינו בלאס וגאס, שמים את זה פה באיזה חנות או שתיים, ומי שמשחק, מה שהוא מפסיד במכונה, מפסיד, מה שהוא מרוויח, הוא לוקח והולך, מה שהוא מפסיד, אנחנו לוקחים.
אמרנו לו, נשמע מצוין, מה ההגדרות, מה requirements, מה צריך להביא, מה צריך להביא מהבית, כלום, רק אתכם, אוקיי, מצוין, אנחנו ממש באותו רגע אמרנו, כן, יאללה, בוא נעשה את זה, בוא נעשה פיילוט, הוא אומר לי, במקרה הכינותי מראש, במקרה הבאתי פה קונטיינר עם 10 מכונות, בואו נלך למחסן שלי, ניקח מכונה אחת, אני אראה לכם מה עושים, ונצא לדרך. ותשמעו, חברים, חודשיים אחרי זה היו ממש חוויה, אנחנו נכנסנו לטאנל ויז'ן, כל מה שעניין אותנו, הם כמובן קנו לנו איזה טנדר כזאת, שנוכל להעמיס את המכונה מאחורה, וכל מה שעניין אותנו זה לקום בבוקר וללכת לשים מכונה איפשהו, לקום בבוקר וללכת לשים מכונה איפשהו, לא משנה איפה אנחנו תוקים אותה, אלא בוא נלך לשים אותה שם. תחשבו על איזה שתי בחורים ישראלים בני 24, 23, 24, מסתובבים ברחובות לוס אנג'לס, או סאוט סנטרל, או אלמידה, או כל האזורים האלה הקשים, איפה שהכושים והמקסיקנים, מסתובבים ברכב, דווארות, מחפשים ליקר סטור, מחפשים מיני מרקט, מחפשים מישהו שמתאים להיכנס אליו, למכונה מאחורה. אנחנו יורדים מהאוטו, פורקים מהאוטו לאיזה ליקר סטור, נכנסים למוכר, מה העניינים, איך קוראים לך? מוחמד, אוקיי, אנחנו שון ובן, המצאנו איזה שמות אמריקאים, ואנחנו יש לנו מכונת מזל שאנחנו שמים בעסקים כמו שלך, המכונה הזאת יש פוטנציאל לעשות בשבילך כמה אלפי דולרים אקסטרה בחודש שחור, ומיינד 20 שנה אחורה, אוקיי? שילמתי את שכרי לחברה, וברוב הפעמים הם הסכימו, ברוב הפעמים אמרו, אוקיי, let's do it, put it there. ואז שהיו שואלים, is it legal? אמרנו לו, תשמע, זה legal, כי אנחנו לא עושים, כי המכונה לא עושה payout. המכונה בעצם נותנת לך קרדיט, אם אתה מכניס $10, $20, $100, ואתה משחק במכונה, ואתה מרוויח, היא נותנת לך קרדיט. את הקרדיט אתה בעצם מקבלו ממך מוחמד, לא מהמכונה. אז ברגע שאתה נותן להם, זה כמו redemption, זה בסדר. אוקיי, בסדר. סיימנו שבוע ראשון, חברים, שמנו 3-4 מכונות בלוקיישנים ברחבי העיר, דורון כמובן היה מאוד מסודר, רשם, איפה כל דבר, כתובת, כמה הכנסנו, כמה מספר טלפון, כל הפרטים שהיינו צריכים, ואני הייתי יותר פרי סטייל, אני הייתי יותר בלדבר איתה, בלהתחבר איתה, ולהגיד להם, תשמעו, אנחנו מאוד מאוד טובים, but don't fuck with us. תמיד זרקנו, ישראלי מאפיה, ג'ויש מאפיה, ניו יורק, זה היה ממש, אני הרגשתי פה בסרט, כאילו מרטין סקורסזה הולך אחרינו ומצלם אותנו. בסופו של יום, בסופו של שבוע, הכנסנו 3-4 מכונות, ובשבוע אחרי, ביום שני, כמו שהדריך אותנו החבר'ה מניו יורק, אני צריכים לעשות קולקשן, פעם בשבוע, קולקשן, סיבוב גבייה. ואנחנו נוסעים בתחילת שבוע, אנחנו עושים סיבובים ברכב שלנו, הולכים תיק, ומגיעים ללוקיישן הראשון. נכנסים, מעניינים מוחמד, אנחנו נכנסים אחורה רגע למכונה, שלחת אנשים לשחק, כן, היו זה כמה, שיחקו, נהנו. הולכים למכונה, פותחים את זה של הכסף, את הקופסת כסף, רואים יש שם איזה כמה שטרות, אוספים, לא משהו רציני, נותנים לו $200, לוקחים $200, מאפסים את המכונה וממשיכים הלאה. אותו דבר מקום שני, הולכים, פותחים $200, $300, נותנים לו חצי, לוקחים חצי, ממשיכים הלאה. אנחנו מגיעים למקום השלישי, מיינד יו, אנחנו בשבוע הראשון שלנו, כן? אנחנו מגיעים למקום השלישי, במקום הזה זה איזה בר מקסיקני, מפחיד, רצח. אנחנו נכנסים לשם, הברמנית מסתכלת עלינו, הבעל הבית, מתקרב אלינו בהליכה מהירה, אנחנו לרגע בלחץ, אבל אנחנו היינו בצבא, הרגשנו ישראלים, גב, והוא בא ואומר לנו, בוא מהר אחורה, מהר. אמרנו, מה קרה? הכל בסדר, הוא אומר לי, בוא אחורה. אנחנו הולכים אחורה, הוא אומר, נפתחו את המכונה. עכשיו, המכונה נעולה עם לוקס, ורק לנו יש את המפתח, לא יש מפתח רק לחלק העליון. נתנו לו מפתח לחלק התחתון, למגירה של הכסף, באותו רגע, בשביל שהוא יוכל לעשות ספירה. ולמה? פתחנו את המגירה של הכסף, ערימה, קופסה כזאת, מפוצצת בשטרות. אנחנו
מושכים החוצה, שטרות נופלים, אני אומר לדורון, תביא קופסה, הוא הביא קופסה של קוקה קולה, מוציא את הבקבוק, את הפחיות, מתחילים למלא את הקופסה, ואנחנו לא מבינים איך זה קרה, 3 ימים היה כל המכונה פה. הוא אומר לי, תקשיב, היה פה קבוצה של אופנוענים, באו לפה, ישבו על המכונה, לפחות איזה 1.5 יום, לא עזבו אותה. שיחקו, בסוף כולם שיכורים, הלכו הביתה. אולי 1 או 2 זכו. הייתי צריך לשלם איזה $1,500, איזה מישהו, לא ידעתי מאיפה להביא לו את הכסף, רציתי להרוג אתכם, לא ידעתי מה לעשות, אבל שילמתי לו כי אני מכיר אותו. פתאום הוא ראה את כל הכסף שנכנס, אנחנו חילקנו שם אולי איזה $6,000, $7,000, חילקנו לו חצי, 3.5, לקחנו 3.5, יצאנו משם, היינו עמומים באוטו, עמומים, אנחנו לא ידענו איך לאכול את זה, ואז בעצם נפל האסימון. קלנו למכונה הרביעית, והלכנו הביתה, למחרת, כמו 2 זאבים, רעבים, לקחנו, בדרך כלל זה היה מכונה אחת, לקחנו 2, והרצנו, שמנו אותם, חזרנו למחסן, לקחנו עוד 2, רצנו, שמנו אותם, ככה עשינו במשך איזה 3 חודשים, הגענו לקו חלוקה, לקו אולי של איזה 36 מכונות בחוץ. ב-36 מכונות בחוץ, הגבייה שלנו הייתה הרבה יותר קשה. היינו הולכים, והיינו חוזרים עם צ'ימידנים, עם כסף מזומן הביתה. היה לוקח לנו בבית, אז איזה מכונות ספירה, ליישר שטרות, לספור, לחלק, לעשות, היינו לוקח לנו לפחות איזה 3-4 שעות כל לילה, מ-12 בלילה עד 4 בבוקר, לספור כספים. המגירות שלנו התחילו להתמלא עם סטפות. ועם זה אני אשאיר אתכם לפעם הבאה, כי ההתפתחות היא ממש מדהימה, בטח ובטח איך סיימנו עם הכל. See you soon.